עכשיו אנחנו לירדן, אחרי כמה ימים של מחאה בהפגנות המוניות, התפטר היום ראש הממשלה של הממלכה, הני אל-מולקי. זה קורה על רקע המשבר הכלכלי במדינה, והחשש שזה יחריף, ויאיים על יציבות הממלכה. דוקטור יחיאל שבי הוא מזרחן, מרצה במחלקה למדעי המדינה באוניברסיטת בר אילן. דוקטור שבי, שלום, לילה טוב לך. ערב טוב. תן לנו קודם כל תמונת מצב למה שמתרחש, התרחש בירדן בשבועות האחרונים למעשה. נכון, בחמישה ימים האחרונים אנחנו צופים במהומות שמשתתפים בהם עשרות אלפי אנשים, ממש מבהירים את הממלכה, כוחות גדולים מאוד של משטרה נמצאים שם כנגד המוחים, 60 מפגינים נעצרים רק אתמול ו-42 שוטרים נפצעים. המפגינים מתרעמים על כל הנושא הכלכלי שם בירדן, על העלאות המיסים למיניהם. הממלכה הזאת היא ממלכה שנמצאת בגירעון עמוק, יש להם 35 מיליארד דולר גירעון. יש שם שורת סנקציות מאוד מאוד קשות על האזרחים, העלאות מיסים למיניהם, רצו לעלות ב-5% את מחירי החשמל, את מחירי הדלק, הורידו את הסיבסוד על הלחם, והאנשים יוצאים לרחובות, אפילו שזה מדובר בימי הרמדאן הקשים, האנשים מתגייסים, יוצאים החוצה, וממש מוחים כנגד הממשלה, והם מוחים כנגד כל הנושא של הגורמים הזרים שמעורבים במדיניות הירדנית. בוא נדבר קצת על האוכלוסייה שם, דוקטור שבי, בעצם הרבה פלסטינים, נכון? בירדן. מדינה מורכבת מאוד, יש שם בין 70-80% פלסטינים, יש כאלה שאומרים ירדן היא פלסטין, ולא בכדי. יש שם אוכלוסייה מאוד גדולה של פליטים, אנחנו מדברים על 10 מיליון תושבים בירדן, כאשר אנחנו מדברים על 2 מיליון פליטים סורים, שהגיעו רק בשנים האחרונות לשם. במלחמת האזרחים בסוריה. במלחמת האזרחים, כן. ברחו לירדן, אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה, בשני ערים מרכזיות, בזרקה, העיר השנייה בגודלה, מוסעב זרקאווי, אנחנו זוכרים אותו, הוא זה שחולל את דאעש למעשה, וגם במען, בעיר הדרומית, ג'יהדיסטים מאוד מאוד קשים, סלפים, ממש תומכי כל התנועות הקשות. וכל הפצצה החברתית הזאת מתגלגלת לפתחו של המלך עבדאללה, שאמור באיזשהו אופן, הוא גם מסתייע, נכון? יש לו סיוע אמריקני, לפחות בכספים, כדי להתמודד עם המציאות הכלכלית הבלתי אפשרית הזאת שם. ירדן היא מדינה ענייה, אין לה אוצרות טבע, אין לה משאבי טבע, למעט מה שקורה בים המלח, הפוספטים וכל זה, אין שם כמעט כלום. מדינה מאוד מאוד ענייה, קולטת פליטים, פליטים פלסטינים חיים שם עשרות שנים, כל הבוקה ומבולקה הזאת ממש מתפוצצת להם בפנים, והמלך עבדאללה גם נחשד כמי שתומך בצד המערבי, בכל האידיאולוגיה של טראמפ, ולא יוצא ולא מוחה כנגד כל מה שקרה בישראל, ההכרה בירושלים, ויש פחד ממש. כלומר, אתה אומר שהלאומנות הערבית היא גם כן מחולל שם בתוך העניין הכלכלי. היא מחולל עצום. גם הלאומנות הערבית וגם הקיצוניות האסלאמית, כל הדברים האלה יכולים להתפוצץ להם בפנים. מה שקרה ב-2011 למעשה, המשטר ניצל שם, אנחנו ראינו את כל ה-so-called אביב הערבי, כן. החורף הערבי שהתפוצץ לנו בפנים, משטרים ממש ירדו במצרים, בסוריה ראינו את כל מה שקרה, ובמדינות נוספות, ובירדן מה שעשה המלך, מה שהוא עשה היום. הוא פשוט פיטר את ראש הממשלה שהיה דאז, ריפאי, כמו שהיום הוא גרם לראש הממשלה להתפטר, ועכשיו הוא ניסה למנות, ככל הנראה, את שר החינוך שלו, דוקטור עומר רזז, שהוא גם כלכלן מתמחה, וככל הנראה הוא ינסה לתת לו את החבל, להוריד את המפגינים מהעצים הגבוהים, ככל הנראה תהיה שם בעיה שלא תיגמר, כי אנחנו נמצאים באיזושהי בעיה משולבת. למעשה ירדן מדינה מאוד ענייה, נשאר, שענת על התמיכה מבחוץ, מדינות המפרץ מקצצות את התמיכה שלהם, נכון לעכשיו, אין להם מקורות הכנסה, ומה יעשו? קרן המטבע העולמית אומרת, חברים, יש לכם 700 מיליון דולר שאתם רוצים לקבל מאיתנו? דוקטור שבי, לסיום ממש בקצרה, הזכרת את 2011, את ההפגנות הקשות אז, והיו אז דיווחים שישראל סייעה לירדן בכל מיני אמצעים לפיזור הפגנות וכן הלאה, יש חשש שזה זולג לשטחנו, שזה נמצא בבלימה? נכון לעכשיו זה נמצא בבלימה, אבל כן. כמו שאמרתי, רואים את המילים הקשות של המפגינים שאומרים שהממשלה מסתייעת בגורמים זרים. מה זה גורמים זרים? צא ולמד. מעניין. דוקטור יחיאל שבי, תודה רבה שבאת אלינו הלילה. תודה רבה לכם, לילה טוב.